הקמתי את החברה לוויתן אנרגיה ב-2005 אחרי שעליתי ארצה. רציתי לעשות פתרון לבעיית האנרגיה העולמית דרך טכנולוגיה. יצרנו את הטורבינה הזאת, הווינד טולפ, כדי לכסות את הארץ והעולם בטורבינות קטנות יפות. עד כה הגשתי כ-30 פטנטים בנושא הזה. הטורבינות מאוד שקטות, בלי ויברציה, והם מתחילים במהירות נמוכה. אפילו משב רוח קטן מסוגל להניע את הטורבינה. אנחנו משפרים את מהירות הרוח דרך הלהבים עם גיאומטריות חדשניות. אנחנו מתחילים עם רעיון, ואחר זה אנחנו עושים דגמים במחשבים, כמו שאנחנו עושים באווירונים, ואחר זה ההגשמה. יש לנו צוות של אנשים מצוינים מכל קשת החיים של ישראל. תוך יישום התגליות של דוקטור פרב, פיתחנו סימולציות חישוביות למידול תזרים הרוח בתלת מימד. ולאחר מכן מייצרים תוכניות ההנדסיות מבוססות על הסימולציות. ישראל לייזר מקבלת תוכניות של הטורבינות מחברת לוויתן אנרג'י ומייצרת את החלקים עבור הטורבינות. אחר כך היא מרכיבה את הטורבינות כאן. ויש לנו כאן את שבשבת ווינד לוטוס. הווינד לוטוס הוא טורבינה מדור הישן שלנו, שפועל כאן כבר 3 שנים במלון הרודס באילת. שבשבת ווינד לוטוס הוא הוכיח את טכנולוגיה של האצת הרוח. החלק העליון ותחתון בכחול זה הכנפיים שמאיצים את הרוח בתוך הלהבים. הלהבים זה הקטעים באפור. הקמנו את הטורבינה הזאת בפונדק 101 של כושי רמון בצומת מנוחה בנגב. היא עומדת גאה וגבוה לפני הרקע של המדבר הוותיק, במקום של אחד מגיבורי ישראל, וזה דגם של החדשנות של הטכנולוגיה בישראל עכשיו. אני מברך את הנציגים של חברת לוויתן שפיתחו שבשבת רוח. אני מקווה שהפיתוח שלהם, שאנחנו רואים אותו פה בצילום, ישנה פה את פני המדינה בנושא של אנרגיה סולרית ואנרגיה רוח. מברכים אותם שיעלו ויצליחו, ושנראה פה בעתיד לא מאות אלפים שבשבות כאלה. זה חשמל ירוק, חשמל נקי, ומברך אותם בשם כל עם ישראל. חלק מהיופי שזה הטורבינה משנה צורה בזמן שהוא מסתובבת. דובר פה באומנות, אקו-אומנות. אקו-אומנות דינמית שמייצרת אנרגיה. בחברת לוויתן אנרג'י מאמינים שאנרגיה ירוקה חייבת להיות אנרגיה יפה. חייבים לעשות מצב של ווין-ווין, שגם שכולם מרוויחים, שהבעל של טורבינה מרוויח כסף, ושהשכנים ושל העיר יראו משהו יפה. רק ככה ניתן לקבל, ובצדק, אישורי בנייה לטורבינות באזור עירונית. השבשבת ווינד טולפ היא הצהרה גאה, שבעלה
פועל כדי להציל את כדור הארץ, ומשתף את השכנים שלו בהפיכת העולם למקום טוב יותר לחיות בו. אנחנו רוצים שהטורבינה הזאת תהיה הסמל של ההתמסרות של ישראל לאנרגיה מתחדשת.